אבל כשביתך נהרגה בפיגוע במדרחוב בירושלים, לא הייתה לך תחושה שיש דברים שאסור לעשות אותם? כן, הייתה לי תחושה שיש דברים... ושיש, וזה לא הגביר לך את השנאה? זה הגביר לי את הכעס האדיר שלי כלפי שלטון הכיבוש. משום שמי שאשם ברצח הזה זה הכיבוש. המתאבדים האלה הם הסבים השוטים, הם ה... תקרא לזה איך שאתה רוצה, הגידולים הממאירים של הכיבוש. זה הכל. ואני, למחרת בבוקר שאלו אותי את מי את מאשימה, ואני אמרתי את ממשלת ישראל. משום ממשלת ישראל, אתה צריכה לדאוג שזה לא יקרה. והדרך היחידה לדאוג שזה לא יקרה, הייתה להפסיק את הכיבוש. וזה עדיין נכון היום. מי שאחראי לכל הטרגדיות שפה, זה הכיבוש. אי אפשר להתעלם מזה, זה נמשך יום-יום, שעה-שעה. אנשים סובלים סבל נורא פיזי ונפשי, השפלות, הרעבה, הרס כלכלה, הרס החינוך. אז זה מה שיוצא, זה הגידול הממאיר שיוצא, זה גידול ממאיר, אבל אתה לא כועס על הגידול הממאיר, אתה כועס על מי שגרם אותו. לא, אבל גם במלחמה, אז העמים התרבותיים במרכאות כפולות, יש להם את אמנת ג'נבה, יש להם דברים כאלו אחרים, כן, אבל שלא ישראל... עושים אותם, אבל רצח של אזרחים, סתם, זה לא היה משהו ש... רגע, רצח של... קצת שונה. רצח של אזרחים סתם, ממטוס או מטנק, זה הרבה יותר מזעזע מרצח של אזרחים סתם על ידי מישהו שמתאבד יחד עם האזרחים האלה. הרי מי שלא מתחשב פה באמנת ג'נבה זה מדינת ישראל, בטענה שפלסטינאים הם לא מדינה ולכן לא צריך, סליחה, להתחשב בהם, כן? זו טענה איומה, אני הייתי באום ושמעתי אותה, שהם לא מדינה, זה לא חל עליהם. תחזר פה בצורה הכי איומה, זה מדינת ישראל. מה, אתה חושב שלהרוג מטנקים ומתותחים וממטוסים זה יותר אלגנטי מאשר להרוג ולהרוג את עצמך בתהליך? אני חושב שבזה קצת יותר כבוד אפילו, אם אתה הרוג גם את עצמך. אני לא אומר שאלגנטי או לא, אבל... אנחנו נספור כמה אזרחים הפלסטינים נהרגו מישראל וכמה אזרחים ישראלים נהרגו על ידי פלסטינים, אז אנחנו בהחלט ידינו על העליונה. ואת חושבת...